אז רונית, נעים מאוד. שמעתי היום מברי את הסיפור שלך שאת בעצם ב7 לאוקטובר, את היית באיזשהו מצב שבטח לא תשכחי אותו לכל ימי החיים שלך. אולי תספרי לנו באמת, קודם כל מי את? אני רונית גלזר, אני אימא לשתי בנות מקסימות, היום בנות 13 ו10. אני גרה בירושלים ואני עובדת במגן דוד אדום. התחלתי כמתנדבת בגיל 15 והתחלתי לעבוד במוקד במד"א ב-2001. במוקד ובאמבולנס, ועכשיו אני בעיקר במוקד וגם במחלקה הבינלאומית. אני ב7 באוקטובר הייתי בבית עם הבנות שלי בירושלים, והתעוררתי מטלפון מחבר טוב קצת לקראת 8 שאומר לי, איך את ישנה? המדינה בוערת. ולא הבנתי מה הוא מדבר, חצי ישנתי, חצי... איך עוד לא קראו לך לעבודה, עוד רגע יקראו לך, תתעוררי. עכשיו ניתקתי איתו והייתי בטוחה שזה היה חלק מחלום, לא...